תוכניתנו שוברים כלים, דוקטור מינה צמח. רוני, שלום. שלום, מינה. וכדי לקיים את הדיון היום, ואנחנו דנים היום בנושא מאוד חשוב, 40 שנה לביקור סעדת בכנסת ולהסכם השלום עם מצרים. אני כבר מתרגשת שאני נזכרת. אכן, כן, כן, יש ממה להתרגש. איתנו באולפן שניים, חברת הכנסת קסניה סבטלובה וחבר הכנסת אמיר אוחנה. ואכן, אני יכול להגיד לכם, כמי שהיה שם בכנסת כשהגיע אין הסעדת, הצמרמורת עדיין עוברת בי כשאני חושב על זה. אני רואה אותו על כבש המטוס, הוא מנופף, וואי וואי וואי. אני הייתי בן שנה ואני מתרגש. אני נולדתי באותה שנה. וואו וואו וואו. טוב, טוב. או שבגין עלה הייתי בן שנה. כן, כן, יש, יש, יש ממה להתרגש. נקווה שתהיה לכם זכות לראות אישים אחרים. ואנחנו נתחיל עם שאלות ששאלנו, כדי שתיכנסו לתוך ההתרגשות הזו. 40 שנה לאחר ביקור נשיא מצרים סעדת בכנסת, בירושלים, והסכם השלום עם מצרים, ב-79, שנתיים אחר כך. האם אתה סבור שהוויתורים שעשה ראש הממשלה מנחם בגין למען השלום מוצדקים, ואתה חושב שהיית גם כן עושה זאת? הוויתורים היו מוצדקים, 65%. הוויתורים לא היו מוצדקים, 15%. כלומר, יש פה באמת 65%. שחושבים שהוויתורים האלה היו מוצלחים. בוא נגיד רוני שגם בקרב תומכי הבית היהודי למשל, יש גם כן בערך 65%, אולי טיפה אפילו יותר, שחושבים שהוויתורים. בוודאי בקרב תומכי הליכוד. כן. ואתם בוודאי זוכרים את הסטטיסטיקות באותה שנה, כאשר נחתמו הסכמים איך היו התמיכות. אז לא היה כל כך פשוט. אני זוכר עוד היטב. היום הכל פשוט. בדיעבד 40 שנה אחרי, אבל אני זוכר אז, חברי כנסת כמו גאולה כהן. אתה זוכר את הדפיקות שלה? כן, אפילו פרופסור משה ארנס לא תמך בהסכם. גם יצחק שמיר נמנע. יצחק שמיר נמנע. ואני יכול לספר לכם... למה הוא נמנע ולא התנגד? יכול לספר לכם שאני באתי אליו ואמרתי לו, יצחק, תקח בחשבון שאם יום אחד אתה רוצה להיות ראש ממשלה, אתה לא יכול להתנגד להסכם הזה. ואז הוא נמנע. הוא לא תמך, אבל הוא לפחות נמנע. אנחנו גם שאלנו, האם הסכם השלום, אחרי שיושג בהשתתפות מצרים, ירדן, סעודיה והפלסטינים, יצדיק לדעתך ויתורים משמעותיים ביהודה ושומרון? נגיד, הסכם שלום בין ישראל לפלסטינים. כן, כן. או שגם הסכם כזה לא יצדיק זאת. לצערי, התוצאה היא שההסכם יצדיק ויתורים 39%, הסכם לא יצדיק ויתורים 48%. כלומר, עדיין רוב הציבור בארץ חושב שגם הסכם כזה לא יצדיק ויתורים ביהודה ושומרון. אולי נזכה לראות בעוד 20 שנה מה יגידו בדיעבד. אתה אמרת לצערך, אני חושב שזה מפתיע לטובה. אותך, כן. מפתיע לטובה שהעם מפוקח. אני מעניין אותי איך זה מסתדר עם הסטטיסטיקות האחרות שאומרות על כך שהרוב הישראלים עדיין תומכים בשתי מדינות לשני עמים והיפרדות מהפלסטינים. זה פעם אחרי פעם. אבל בלי ויתורים. בלי ויתורים, כן. בדיוק. נתניהו. ויש עדיין שמאמינים בפיית השיניים, וכן. אנחנו גם שאלנו, לדעתך, האם ישראל צריכה או לא צריכה לנצל את המתיחות בין סעודיה לאיראן כדי לקדם את היחסים עם המדינות הסוניות. מי ענה לא? מי ענה לא לשאלה הזאת? 20% אמרו לא, אבל 64% אמרו כן. 64% חושבים שצריך לנצל זאת, אבל בכל זאת עדיין הרוב חושב שצריך לנצל זאת. שאלה האחרונה בשלב הזה, לדעתך, האם ישראל צריכה או לא צריכה להשתמש בכוח צבאי כדי למנוע להתבסס מאיראן והחיזבאללה בקרבת הגבול עם סוריה. 65% חושבים שצריך לעשות זאת, ו-19% חושבים שלא. ועכשיו אני רוצה לשאול אתכם, בקשר לשאלות האלה, האם הציבור צודק? מה אתם חושבים בעניין? חברת הכנסת סבטלונה, סבטלובה, בבקשה. טוב, אז כאשר אנחנו מדברים על שלום עם מצרים, אני חושבת שברור לכל וכל, מה שלא היה ברור כל כך לפני 40 שנה, כאשר הגיע סאדאת, ואני עברתי על הארכיונים, כי בלימודים שלי, בלימוד האקדמיים, אני התמקדתי על הסכם שלום עם מצרים, וסיקור של ישראל, זה התזה שלי בדוקטורט, שעוד לא סיימתי אותו, אבל מתישהו זה יסתיים. סיקור של ישראל בתקשורת המצרית, בשנות השלום, החל מ-70 ו...
7-8 וכך הלאה עד שנת 2011. וזה לא היה ברור גם במצרים, וזה לא היה ברור גם בישראל, זה לא היה חד משמעי. הוויתורים הם ענקיים, מבחינת שני הצדדים, כן? אז גם המצרים שרצו לקבל את האדמה שחשבו אותה לשלהם, לא כולם תמכו בהסכם השלום הזה. אמרו, זה הכרה בישראל, זה יותר מדי, יותר במה שאנחנו יכולים לנסוע. עכשיו ברור לכולם שאנחנו כל כך תלויים בהסכם הזה, אנחנו כל כך תלויים ביחסים... בטח אחרי 40 שנה. כן. במישור הצבאי, היחסים שלנו מציונים יותר טובים מאי פעם. במישור האזרחי, התמונה היא עגומה לצערי. ומה שמתעלמים אצלנו בדרך כלל, מתעלמים מהפן האזרחי, הפן הדיפלומטי, התרבותי, המסחרי, שלא קיים כמעט בכלל. ומי שיגיד לי, טוב, זה השלום הקר, מה את רוצה? ככה זה היה 40 שנה. אז לא, אנחנו מדרדרים. בדקתי את הדברים האלה. אנחנו מדרדרים מבחינת הסכמי הקוויז, האזורים התעשייתיים שהוקמו במיוחד על מנת לקדם את היחסים בין ישראל למצרים, פחות, בשניים, כן, פשוט ב-50% פחות תפוקה ממה שזה היה עד לפני כמה שנים. המשלחות המצריות לא מגיעות, ועכשיו, כאשר יהיה אירוע נפלא בבית הנשיא לכבוד 40 שנה לביקורו של סאדאת, אף מצרי לא מגיע ממצרים. למה? יש שם שגריר. למה זה? אמר באחד מהדיונים של הוועדות כאן בכנסת, הנציג של המלל, והוא אמר את זה ככה off the record, אבל אחרי זה הדברים פורסמו בעיתון הארץ, כך שאנחנו יכולים להתייחס אליהם. פורסמו off the record. פורסמו off the record. אבל הוא אמר דבר שהוא ככה, לדעתי, זה אפשר גם לנחש אותם בלי לדבר הנציג של המלל. בלשכת ראש הממשלה, בפירוש, מעדיפים את הפן הצבאי של היחסים, ומתמקדים אך ורק בו, שמים את כל יהבם רק על היחסים האלה, ומבטרים בעצם מראש על כל השאר. וכאשר אנחנו יודעים שהמעגל של המצרים, שבאים במגע עם הישראלים, מצטמצם לכדי מספר אנשים בלבד. ובדור הבא אנחנו מסתכלים כל פעם שפשוט לא הכירו אותנו בכלל. זה יכול לסכם את הפן הביטחוני. זה יכול לסכם את הפן הביטחוני בהחלט. אני חושבת שהכל קשור ביחד. אנחנו צריכים לקדם את היחסים שלנו גם במישור הדיפלומטי. מסכימים איתי במשרד החוץ. השגרירים, לא יוצא מן הכלל, כל השגרירים שלנו, כאלה שהם בצד הימין וכאלה שהם בצד שמאל, כולם מסכימים שצריך לקדם את היחסים שלנו במישור החוץ. כרגע זה לא מסתייע, חבל שכך. חבר הכנסת אוחנה, השאלה מבחינתך היא די קלה, אבל למרות זאת... לא כל כך, אני אפתיע אותך. האם אתה חושב שהעובדה שמנחם בגין, מהימין, הצליח להגיע להסכם שלום עם מצרים, אולי גם משום הימין יוכל להגיע להסכם שלום עם האחרים? קודם כל, השאלה הזו אני חושב שכן. אני חושב שמכיוון שהימין נהנה מלגיטימציה רחבה יותר בעם, כאשר הוא בא להסכמי שלום, מבחינת הדאגה לנושא הביטחון וכו', אז בוודאי הסיכוי שלו לעשות זאת טוב יותר. אני מסכים עם חלק גדול מהניתוח של קסניה. אני אהיה טיפה יותר ביקורתי. קודם כל, כמובן שאנחנו עכשיו חכמים שבדיעבד, כן? זה אבל, נכון. אבל בשעתו, בסוף שנות ה-70, כאשר הסכם השלום עם מצרים נחתם, אני מזכיר, זה אותו עשור שבה הראה מלחמת יום הכיפורים, מלחמה שהיו מי שהגדירו אותה כסף חורבן בית שלישי, כלומר, מדינת ישראל עמדה בפני סכנה גדולה ונוראית שמצרים הייתה הגדולות שבאויבות. אז בוודאי הנכונות לשלם את המחיר עבור הסכם שלום עם כזו אויבת, אפשר להבין אותו על רקע התקופה. אבל תראה, לאורך השנים ראינו, למשל, את היחסים עם סוריה, שהיו ללא הסכמי שלום, מעולם לא היה לנו הסכם שלום עם סוריה, אבל זה היה אחד הגבולות השקטים במשך הרבה מאוד זמן. האם ניתן היה להגיע לכזה מצב שמבוסס על הרתעה מול מצרים, ולהשאיר את השטח שאני מזכיר, מדובר בשטח שהוא פי שלושה משטחה של מדינת ישראל, השטח של סיני, ויש בו כמובן אינטרסים רבים שיכולנו להחזיק בהם. זו שאלה שאני לא יודע לענות עליה. אני לא חושב שיש מישהו שיכול לתת תשובה מוסמכת, כן או לא. אבל לצערי, בגין טבע אז לראשונה, או מדינת ישראל, תחת הנהגתו של ראש הממשלה בגין, טבעו אז לראשונה את המושג של שטחים תמורת שלום, שאני מסתייג ממנו. ופה בעיניי נוצרה בעיה שמלווה אותנו עד עצם היום הזה. אתה חושב שיש איזשהו סיכוי לשלום בלי שטחים תמורת השלום? אני חושב שלו ניסוג מעוד שטחים, בוודאי לא רק שלא יהיה שלום. לא, אבל אני שואל אתכם, אתה חושב שיש סיכוי לשלום? התשובה היא כן, לטווח ארוך כן. אבל לטווח הקרוב, ככל שניסוג משטחים, בעיניי לא רק לא נקרב את השלום, נרחיק אותו ונגביר את האלימות, כפי שההיסטוריה הקרובה מוכיחה. תראה מה קרה ב-93, כשאמרנו לפלסטינים, אוקיי, בואו, אנחנו הולכים לקראתכם,
תשלטו בעצמכם, תנהלו אוטונומיה. אוקיי, בוא נעבור לשאלה. זה הביא שלום או שזה הביא אוטובוסים מתפוצצים ומסעדות וקניונים? בוא נעבור... רגע, הסכמי אוסלו היו חד צדדיים? לא הסכמי אוסלו, אני התכוונתי צדדים. אני אמרתי הסכמי אוסלו, דיברתי על הסכמי אוסלו כרגע. ממש לא היו חד צדדים. כן, אבל זה אתה יודע בדיוק איך לספולרים. וזה הביא לנו 2,000 הרוגים. וזה הביא לנו 2,000 הרוגים. אחר כך תלכי על ההתנתקות, שזה לשיטתי חד צדדי, 100%, אבל נסוגנו מהשטח שהם החזיקו וטענו וירו טילים ועשו זה. אנחנו שאלנו, יש לנו שאלה נוספת. האם באמצעות הידברות עם רוסיה והפעלת השפעתה בסוריה, ניתן או לא ניתן למנוע ביסוס של איראן וחיזבאללה קרוב לגבולה של ישראל? אנחנו רואים ש-44% חושבים שניתן למנוע, ו-34% חושבים שלא ניתן למנוע. כלומר, הפער הוא פה לא גדול כל כך, בין 44% ל-34%. יש אחוז גבוה שבאמת אומרים, לא יודעים. כן, אחוז גבוה שאומרים כמה שלא יודעים. בבקשה, חברת הכנסת קסניס. תראה, כאן, במהלך כל השנים של מלחמת האזרחים בסוריה, במהלך 3 שנים ראשונות, ואני ממש ממש מבדילה בין שתי תקופות, 3 שנים ראשונות היו השנים המכוננות, ושם היה חלון הזדמנויות גדול מאוד למדינת ישראל, על מנת לפעול ולהבטיח את האינטרסים הביטחוניים שלה, של רמת הגולן, של התושבים בצפון, של למנוע את התבססות של איראן, שכבר החלה אז, אבל לא בקצב כמו שזה עכשיו. אבל שמעת הכניסה, מה אמר עכשיו שר החוץ הרוסי? אני שמעתי אותו בהחלט, זה. בהחלט, ואני פשוט אומר אומרת, שלא. אני אומרת כאלה שמאיתנו שהם ככה, יש להם קצת יחס ביקורתי, לנושא הזה של יחסי החוץ שלנו ותמורות שאפשר לקבל באמצעותם, אנחנו שמנו את האצבע לדופק מההתחלה, ואמרנו שאנחנו לא נוכל לעולם לסמוך על הצד הרוסי, כי האינטרסים שלנו במפה הפוליטית הם מנוגדים. נכון שהידידות גדולה עכשיו בין ראש ממשלת ישראל לבין נשיא הרוסי, ומברכים על כך, זה דבר מצוין. המסחר שלנו מצוין, היחסים הדיפלומטיים, התרבותיים נפלאים, אבל מבחינת האינטרסים, מפת האינטרסים היא גדולה מאוד במזרח התיכון. והאינטרסים שלנו, לצערי הרב, הם מנוגדים לאלה של הרוסים. לכן, העניין של ההבטחה של הגבולות ושל הביטחון, זה תמיד יהיה עלינו. ואנחנו, אם אנחנו מקווים, אני מקווה שאף אחד כבר לא נשאר שבן אדם שהוא לא מפוכח בעניין הזה, בקבינט המדיני הביטחוני, מסתכל על ההתבטאויות של לברוב, ורואה בהם את מה שיש באמת, כן? ולא ניסיון למרוח אולי את הצד האיראני, ולומר כל מיני דברים שינעמו לאוזן האיראנית. לא. רוסיה, אמנם, שהייתה מעדיפה שאיראן לא תהיה כל כך חזקה. זאת האמת. אני חושבת שאני שמעתי את זה 10 פעמים מהבחירים הרוסיים שנמצאים כאן בארץ. הם תמיד אומרים את אותו דבר. אנחנו מעדיפים שסוריה תהיה מדינה עצמאית, ואם אפשר, אז גם חילונית. לא מדינה שהיא דתית, פנאטית וכו'. האם יש להם כלים למנוע את זה? רצון לעשות משהו כדי שזה לא יקרה כך? לדעתי לא. אני קורא את השאלה קצת אחרת. האם בכוחה של רוסיה בעצם להביא לדחיקת חיזבאללה ואיראן מגבולנו הצפוני, או בכלל מסוריה, בעיניי התשובה הברורה היא כן. רוסיה הוכיחה שיש לה את היכולות, לא רק את הכוח, אלא גם את הנכונות להפעיל את הכוח. להבדיל מארצות הברית שיש לה המון כוח, אבל לפחות באזורנו היא נמנעה מלהפעיל אותו באופן משמעותי כמו הרוסים. ואני חושב שראש הממשלה, ואני שמח אגב שלפחות על הנושא הזה אנחנו איננו חלוקים, עושה מאמצים גדולים כדי לרתום את האינטרס הרוסי לאינטרס שלנו. זה עדיין לא שם, אבל התהליך, אבל התהליך הוא תהליך חיובי. אני לא חושב שיש עוד מדינה שהנשיא הרוסי פגש את ראש המדינה שלה יותר מאשר הוא פגש את ראש המדינה שלנו. לא, אתה יודע, אתה יודע שיש מדינות שנמנעות בכוונה מפגישות עם הנשיא. אני מציע לך לבדוק את הנושא הזה. יש מדינות שלא פוגשות אותו בכוונה. אני מציע לכם לבדוק את הנושא הזה. אני לא חושב שיש עוד ראש מדינה, ואני מוכן לקבל שיכול להיות שאני טועה, אבל אני אומר את זה כי אני כך חושב, שנפגש עם פוטין כל כך הרבה כמו נתניהו. בוודאי לא ראש המדינה של אוקראינה. זה בטוח. אבל גם לא במערב, ששם נמנעים את זה. אבל בוודאי גם לא הנשיא האמריקאי, למשל. וגם לא ראשי האיחוד האירופי. גם לא, גם לא. ותשאל את עצמך למה זה. ותשאל את עצמך למה זה. אולי בגלל שהמדינות האלה מפעילות סנקציות על רוסיה בגלל אוקראינה, ולא רוצות לפגוש את הנשיא הרוסי. ואולי זה מכיוון שראש הממשלה מבין כמה חשוב לרתום את רוסיה לעניין הזה. אבל העניין שהוא דאוי שלא מצליח. הוא לא מצליח לעשות את זה. ובעיניי... לא, זה דווקא בסדר, תתפרצו לפעמים. ובעיניי זה תהליך. אני לא אוהב את השקט הזה. בעיניי זה תהליך. אני, בוודאי אי אפשר לחלוק על זה שהרוסים עדיין לא שם, עדיין לא החליטו לדחוק את רגליה של איראן ושל חיזבאללה, אבל לא מנהל נמנע שזה יקרה. אל תשכח שגם לרוסיה שיש את האינטרסים שלה, והיא הולכת כן להישאר באזורנו להרבה זמן. ראינו את זה עם הסכמי החכירה בטרטוס ומקומות נוספים. ולא בטוח שהאינטרס הרוסי והאיראני תמיד ילך ביחד. אני יכול להגיד יותר מזה. יש סיכוי גבוה שזה לא יקרה.
ואז אנחנו בהחלט נרצה לראות בינתיים, את רוסיה פועלת. בינתיים אנחנו רואים את איראן מתבססת ורוכשת לעצמה אהדה גדולה מאוד בציבור הסורי, כי זו המעצמה היחידה שבפועל משקיעה עכשיו בכלכלה הסורית. לא, לא, יש גם את הרוסים. לא, הם לא משקיעים בכלכלה, הם לא משקיעים בכלכלה. הם לא משקיעים בכלכלה, הם משקיעים בבסיסים הצבאיים שלהם, שזה דברים שונים. מי קונה את הטלקום, מי קונה את המפעלים. אז אני מציע לבדוק גם את התוכניות הרוסיות, שבהחלט יש להם כוונות גם כאלה. כוונות זה, אתה יודע, לא... מי שמחזיק אבל את אסד, בסופו של דבר זה הרוסים. מי שנלחם, מי שהכוחות, הידיים, הלוחמות, זה ידיים של חיזבאללה, זה ידיים של איראן, ועליהם סוריה גם תתבסס בעתיד. לא על הידיים הרוסיות. רוסים לא נכנסים לגוב האריות. האינטרס הרוסי באזור הזה הוא ברור, הם נמצאים כן, אבל הם צריכים להשתית את משטר של אסד, הוא מושתת על איראן ועל חיזבאללה. הם גם מספקים את כלי הנשק לסורים בסופו של דבר. הסוחוי וכל השאר מגיע משם. אנחנו שאלנו גם, אם צרפת תפעיל את השפעתה על ממשלת לבנון כדי למנוע מהחיזבאללה ומאיראן להשתלט על לבנון, האם יש סיכוי שזה יצליח אם אכן זה יעשה? שמענו שאלחרירי טס לצרפת לפני שהוא... כן, כן, עכשיו אלחרירי, אם ישחררו אותו... אם ישחררו אותו מסעודיה, הוא יגיע לצרפת. אני מזכור כמה הייתי אולי מגיע לפריז, כן, זה הרבה יותר... בכלל לפריז מקום נחמד. אבל אנחנו שאלנו, והציבור לא חושב שיש סיכוי. 27% חושבים שיש סיכוי שזה יצליח, לעומת 53% חושבים שאין סיכוי שזה יצליח. כלומר, כנראה שהתערבות צרפתית... יש שם כוחות יותר רציניים. כנראה לא, סיכוייה לא גדולים, למרות שהיה להם תמיד בעבר קשר טוב מאוד עם הלבנון. נכון, אמת. זה היה בעצם דומיניון לבנון... אבל קשר הם גורמים מאוד ספציפיים בלבנון. בעבר. השפה הצרפתית שמה מאוד משתמשים בה. רוני, אני יצא לי להיות בלבנון. ב-2005 וב-2006 הייתי שם כעיתונאית פעמיים, והיו מקומות ששם סירבו לדבר איתי בערבית. ובצרפתית אני אינני שולטת, ואמרו לי, השפה הרשמית שלנו, לא משנה מה כתוב בחוקה, זה צרפתית, אוקיי? זה מבחינת... פעם אתה תבוא איתי, אני מדבר צרפתית, אז זה בסדר. רוני, אתה... אפשר לחתום, זה מוקלט, שים לב, זה מוקלט. אני רק מקווה שלא יאשים אותי עוד באיזה התרדה או משהו. אבל תשמע, אני יכולה להגיד לך שהצרפתים וגם... לא משנה, גם גורמים אחרים, אמריקאים, שיש להם נגיד קשר טוב מאוד אל חרירי עצמו ואל צבא לבנון, אבל זה רק חלק מהפאזל הלבנוני. זה חלק שהוא הולך וקטן. והחלק שהוא גדל מבחינת ההשפעה בפרלמנט ובכל מקומות אחרים, ברור שזה חיזבאללה. וכך הדברים הם מתנהלים משנת 2008. אז מי שעכשיו אומר, איראן וחיזבאללה השתלטו, אוי אוי אוי, איפה הייתם ב-2008? מ-2008, בעצם הם בהפיכה, לא נגיד לגמרי שקטה, אבל כן, הם פשוט השתלטו על לבנון. הדבר הזה בלתי מתקבל על הדעת, שיש ארגון טרור שבעצם שולט על לבנון, אבל ככה העניין. העולם בלה את זה, הסעודים יותר לא מוכנים להשלים עם העניין הזה. השאלה, בעצם כן, עם הסכסוך שהתפתח עכשיו בלבנון, ולדעתי אין מנוס מזה שהוא התפתח. זה לא יותר יפגע בנו מאשר הסטטוס קוו. זאת השאלה, אני לא אומרת לכאן או לכאן, אנחנו עוד יודעים מעט מאוד על הנסיבות. ימים יגידו. כן. יש לי עכשיו אליך, חבר הכנסת אוחנה, שאלה מאוד בעייתית מבחינתך, אני חושב. אתה לא תמיד הקדמות שלה, קלה שלה. הוא יודע שאני מאוד מעריך אותו כחבר כנסת. הוא כבר דרוך. הוא יודע שאני מעריך אותו כחבר כנסת ואת מחשבתו, אז לכן אני יכול לעשות את ההקדמה הזאת. אנחנו שאלנו, אם יוזמה מדינית של ארצות הברית להסכם בין ישראל והפלסטינאים תגיע לשלבים מתקדמים, האם זה יחזק או לא יחזק את הקשר של ישראל עם מדינות מוסלמיות מתונות, סוניות, כמו למשל סעודיה? בואו... רק, אני אתן לך את מה הציבור חושב, ואחר כך אתה תוכל להתייחס לזה. הקשר התחזק 43%, הקשר לא התחזק 36%. אבל אני רוצה לשאול אותך את השאלה הזאת קצת לעומק יותר. אם זה באמת יתקדם, האם אתה חושב שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו, כמו שלמשל מבקשים רוב חברי, או חלק גדול מחברי מרכז הליכוד, להחיל ריבונות ישראלית על ההתנחלויות ביהודה ושומרון, או שכדאי לנו לחכות קצת בסבלנות לפני שהולכים למהלכים כאלה שיכולים לא לאפשר לאמריקאים לקדם כל סיכוי לתהליך מדיני. כבר ראינו אבל בשאלה הראשונה, רוני, שהציבור לא מוכן לוויתורים. נכון, אבל אני שואל עכשיו בבית יותר מסובך, כי ראיתי שרוב חברי מרכז הליכוד, ועוד חלק גדול מהם, 800 אמרו, רוצים להכיל את הריבונות ביהודה ושומרון על ההתיישבות הישראלית. לא, השאלה היא מבחינתי דווקא קלה, אבל צריך לחלק אותה לשניים. א', האם יש התכנות שאיזושהי התקדמות מדינית, מסירת שטחים וכו' וכו', תביא לשלום בעיניי, כפי שאמרתי קודם, תביא רק להגברת האלימות ולסכסוך, אולי יותר רחב. אגב,
גם עם המדינות הסוניות שכרגע אנחנו רואים איזו התהוות של תחילת יחסים, נקרא לזה, לפחות מתחת לשולחן. ואתה, אם היית ראש ממשלה, היית אומר לאמריקאים, לא בא בחשבון? כן. עד כדי כך? נכון. נכון, והייתי מנמק, והייתי מסביר מדוע. גם אם יהיה לך ביטחונות אמריקאים? אין ביטחונות אמריקאים. אנחנו יודעים שבעניין הזה אנחנו חייבים לסמוך על גורלנו ועל כוחנו ועל עוצמתנו, ולא על אף אחד אחר. ראינו אגב מה קרה כשנסוגנו מעזה, ואמרו לנו, תשמע, אם אוי ואבוי, אם הם יראו, יזרקו אבן, אתם יהיה לכם יד חופשית, וזרקו לא אבן, זרקו אלפי טילים, וכשהגבנו, ראינו איך העולם מגיב לזה, ולא נתן לנו קארט פלאן שתעשו מה שאתם רוצים. אני רק רוצה להעיר לך הערה אחת. בבקשה. כשאנחנו היינו בעזה, והבן שלי שרד שם שנתיים, אנחנו לא ישנו בלילה בבית, אני לא יודע איך ההורים שלך ישנו, אבל אנחנו לא ישנו בלילה כל פעם שהיו נהרגים שם חיילים, ונהרגו אז בעזה הרבה מאוד חיילים שלנו כשישבנו שם. אז אזרחים, אל תסתכלו בתקווה כזאת על עזה, שאם היינו נמצאים שם, היה לנו טוב. טוב, לא היה לנו. הסיבה היחידה שאנחנו חווים, את השקט הגדול ביותר שחווינו מעזה ב-50 שנה, מאז מלחמת ששת הימים, בשלוש וחצי, שלוש וקצת השנים האחרונות, מאז צוק איתן, היא ההרתעה. וה... ההרתעה היא חשובה ללא ספק. היא ההרתעה, זו הסיבה היחידה. על ההרתעה אין מחלוקת. ובעיניי, הרעיונות שאתם מדברים עליהם כאן, או שאתם שאלתם עליהם כאן, לא רק שאינם מרתיעים, אלא הם משדרים את ההפך. הם משדרים שבסופו של דבר, התקווה הגדולה לחסל את מדינת ישראל, לדחוק אותה, גם אם לא במהלך אחד, כמו שקיבלו את תוכנית 10 השלבים של אשף, אלא שלב אחרי שלב אחרי שלב, התקווה הזו רק תתגבר ותתחזק ככל שניסוג, ולכן בעיניי, לא רק שזה איננו מביא שלום, אבל... אתה יודע הציבור... שכבר לפניך, כן. זאב ז'בוטינסקי אמר, שקיר הברזל נועד כדי שהאויבים יבינו שרק שלום איתנו אמת. יאפשר להם להתקיים ואיך בו. ואיך הוא מסיים את המאמר אבל על קיר השלום. הברזל? האם, רוני, אתה זוכר איך הוא מסיים את המאמר על קיר הברזל? הוא אמר, כל סיכוי, כל תקווה להסדרה עם הערבים בעתיד, כרוכה בזניחת המסע ומתן בהווה. ולכן אני אינני נותן את ידי. זה בהווה שהוא כתב את זה, את קיר הברזל. ומה השתנה? בינתיים קמה מדינת ישראל, השתנו כמה דברים. אבל בשאיפות של הערבים לא השתנה הרבה. עדיין אתה שומע בכל הפגנה, ב-2017, From the river to the sea, Palestine will be free. נכון. בשאיפות שום דבר לא השתנה. אתה יודע שזה אומר, התלית שכולה שלי, וזה אומר כולה שלי, אמרו חכמינו, יחלוקו. מה זה כולה שלי? שלי וכולה שלי. אנחנו כבר ויתרנו על הכולה. אתה יודע הרי ש... על עבר הירדן אתה מתכוון. אתה יודע מה זה כולה הרי. מה זה ארץ ישראל השלמה? אני מסכים איתך שעל הגדה המזרחית מזלנו. אבל על המעט שנשאר. אפשר לשמור על המעט שנשאר. אגב, מתי זה נגמר? בסוף יבואו ערביי הגליל ויגידו, אנחנו רוב, אנחנו רוצים אוטונומיה. כמו שקיבלו ביהודה ושומרון. ואז תגיד לי, אתה כולה שלי, כולה שלי. בוא נתפשר. ואז יבואו ערביי הנגב למחר. מה נשאר עם מדינת תל אביב? מדינת תל אביב? תל אביב זה לא רע, אבל צריך מדינה יותר גדולה. איך אתה חושב שיהיה פה אי פעם שלום? אם כבר מתחילים לצטט פה ז'בוטינסקי, אז מה ז'בוטינסקי אמר שסגן ראש הממשלה צריך להיות ערבי, בסדר? תתחילו בזה ואז תתקדמו לקיר הברזל. השלום יבוא ביום שבו... הוא אמר את זה, כן. השלום לשאלתך, מינה, אשרייך, השלום יבוא כאשר תובד התקווה בצד השני, אצל הערבים, את יודעת מה? לא אצל כל הערבים. אפילו לא אצל רוב הערבים. אבל אצל הרוב המשפיע, אצל ה-influential majority של הערבים, שאת מדינת ישראל אפשר יהיה לחסל. ואיך אנחנו עושים שהתקווה הזו תובד, זה צריך לעמוד על שני עמודי תווך. אחד מהם קוראים לו חינוך, והשני קוראים לו כלכלה. מה זה חינוך? ההסתה לאלימות חייבת להיפסק. התשלומים למשפחות המחבלים חייבת להיפסק. ההכרה במדינת ישראל חייבת לחלחל, והיא לא. ומה זה כלכלה? תראי, אני נכנס למפעלים ביהודה ושומרון באזורי התעשייה, ואני רואה שם דברים נהדרים. אני רואה שם ניסים, אני רואה שם פלאות, אני רואה שם יהודים וערבים שעובדים יחד, שחיים יחד, שאוכלים צהריים יחד. זה נכון, זה קיים. שמממשים את השלום בפועל. עכשיו, רגע, מינה, אני לא חושב, אני לא משלה את עצמי שזה יקרה תוך שנים. אני חושב שזה ייקח דורות. אני לא בטוח שאני אזכה לראות זאת בימי חיי, אבל אם נעבוד על זה בכיוון הזה, אולי ילדיי יזכו לראות זאת בימי חיי. ועד שיעברו הדורות האלה, אנחנו פה נהפוך למה שז'בוטינסקי לעולם לא רצה שאנחנו נהפוך. אנחנו נהפוך למדינה דו-לאומית. אם מה שז'בוטינסקי כתב, אני ממש לאחרונה פשוט עיינתי בכתביו, כשאני עושה את זה מדי פעם, ככה כשיהיו לי טיעונים נגדך או נגד חבריך, הוא אמר, מה שאנחנו חייבים... שהמרווה לו בנחת ואושר, בין ערב ונצרת ובני, זה ז'בוטינסקי אמר. אני יכולה לסיים רגע.
יתהל שתי גדות, אבל משהו, אבל שתי גדות. אנחנו יכולים שנינו לשיר את שיר ביצה לפחות. סליחה שאני מדברת שאתם מפריעים. סליחה שאני מדברת שאתם מפריעים. אני מצטער שאנחנו מפריעים לך. אבל מה שהוא עוד אמר, דבר מאוד חשוב, כן, וחייבים להתמקד בזה, כי זה באמת העיקר מכל מה שהוא אמר, שחייב להיות רוב יהודי מוצק במדינה שלנו. ואם אנחנו נתמזג עם אותם חלקי הארץ שאתה חושב שהם שלנו ושלנו לנצח, ובוא תוסיף לזה גם את ירדן וגם את נהר הפרת הרחיב את זה. לא, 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 למה לא צריך להגזים? לא, אבל למה אתה מתעסק? לא, לא, לא. אני אומרת, אם אנשים אומרים על הבטחת אברהם, הגבולות ההבטחה הם הרי מביירות ועד ארם נהריים ואת כל זה. ועל זה ויתרנו. בסדר, ויתרנו למה? כי אנחנו עכשיו יודעים שאנחנו מיעוט כזה קטן, שאנחנו גם לא נוכל להחזיק בשטח הזה, אפילו אם נכבוש אותו, נגיד שזה אפשרות. אז מבחינה הזאת גם אנחנו לא נוכל לשלוט גם באותם מיליוני פלסטינים, ואם נתמזג אנחנו כולנו ביחד עם אותו הרוב הפלסטיני, לא נהיה יותר יהודה מדינה יהודית. בשלב זה אני חייב לומר שיש מצבים שאני יכול להגיד שניכם צודקים. גם את צודקת, אבל גם אוחנה צודק, שניכם צודקים. אני לא יכול להמשיך לצערי, כי לא הרגשנו, היה כל כך מעניין ומרתק, שפשוט הזמן חלף. כבר נגמר? כבר נגמר, לא הרגשנו. תחשוב כמה מהר זה עבר. אני רוצה להודות לשניכם, גם לך, חברת הכנסת קסניה סבטלובה, וגם לך, חברת הכנסת אמיר אוחנה, וגם לך, דוקטור מינה צמח, על ההנחיה ועל הסקרים. וגם לך, רוני. תודה רבה, ולכם הצופים בבית, נתראה בתוכניתנו הבאה, שוברים כלים, בשבוע הבא. תודה רבה. באמת הייתה תוכנית מעניינת.